שלום עליכם רבותיי, בית הכנסת תפארת יהונתן, שרבי יהונתן מנוזיאל. אנחנו בעזרת השם נמשיך עם שיעורי המלכות, ספר המלכות המאוד מאוד מבוקשים. ספר יש בו עניין גדול מאוד, מתעניינים בו הרבה מאוד כל הזמן, והיום נתמקד באיזשהו נושא מאוד חשוב שהוא בעצם מקיף את כל ספר המלכות וכסף הצבא. כלומר, אני ערכתי טבלאות שעל פיהן אפשר להבין נקודות יסוד בספר המלכות. תראו דבר מעניין. קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שהניקוד העברי, כמו שאמרנו, יש מרכבה שלמה של האותיות. היא נקראת מרכבת טנטה, טעמים נקודות תגינותיות. והם כנגד הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, וכנגד עוד בחינות ועוד בחינות ועוד. כנגד שם הוויה, ארבע אותיות שם הוויה. כלומר, מה שהוא רוצה לומר בזה, שבעצם השורש הוא האור האלוקי, שהתפשט לארבע אותיות הוויה עם קוצו של יוד, ומשם בהשתלשלות הדרגתית, מדרגה אחר מדרגה, אז נעצלו ארבע עולמות, עשר ספירות, ו... טעמים נקודות הגינותיות, פרצופים רוחניים, אש רוח מים עפר, דומם צומח חי מדבר, וכל הבחינות השתלשלו למטה בהדרגתיות, למטה, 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 למטה. עד הבחינות הגשמיות, כמו שבעל התניא כותב, מה העניין של התפילין שלוקחים אור בהמה גסה? בהמה. אומנם בהמה טהורה, מן המותר לפיך זה נכון. אבל אפילו הכי סוף סוף מן הבהמה. ואתה מכניס בתוכה ארבע פרשיות, שלא סתם הן ארבע פרשיות, קדש ויקילך שמביאים שמו, שהן כנגד מוחין, חוכמה, בינה, חסדים דדעת וגבורות דדעת. אלא מראים מכאן, דוגמה אומר בעל התניא, שהקדוש ברוך הוא הרי רצה להוליך את עם ישראל לקיים מצוות, לקבל תורה. התורה היא נובלות חוכמה, היא נאצלת מלעילה, אבל היא יורדת למטה. וגדול תלמוד שמביא לידי מעשה, כלומר שהמעשה גדול מן התלמוד. כי תכלית התלמוד הוא המעשה. אז אותו דבר כאן, כאשר הפרשיות ירדו למטה, באור בהמה גסה, זה לקיים את התפילין. אחרת, איך תקיים את התפילין? רק במחשבה. כל מצווה צריכה להיעשות במחשבה, דיבור ומעשה. אז זאת ההשתלשלות. האותיות העבריות, בניגוד לכל שאר האותיות, כל שאר השפות, יש להם מבנה מודולרי, מבנה אלוקי, בכל דבר. כמו ברקות. לא? כמו ברקות. כן. עד כדי כך, שבואו ניקח את הניקוד, נתחיל בניקוד. אבי דיונו רומז בעצם לחמש בחינות של הניקוד. בתיקוני הזוהר זה נקרא פיתוחי חותם או נוטריקון, אבל זה היינו הך. בואו נראה. כידוע בלשון הקודש יש חמש תנועות גדולות וחמש תנועות קטנות, ואחת מכוונת כנגד השנייה. הנה, בואו נראה את חמש התנועות. א מסמלת הקמץ, שיש לנו תשע אותיות שפותחות בתנועת הניקוד קמץ, שכידוע הקמץ הוא הכתר. הנה, א', ד', ו', ז', כ', ל', ס', ע', צ' ות'. אמנם ע' פותחת ופתח, אבל מבחינת ההיגוי א', זה היינו אך, יש שינוי מסוים. נראה בערך הניקוד, יש שינוי. אבל זה אותו עיקרון, הנה הקמץ. הצרה, יש פה שבע תנועות שמבטאות את הצרה, שבע אותיות, ב', ה', ח', ט', מ', פ' ור'. החיריק מסומל על ידי שתי אותיות, ג' וש'. החולם בא לידי ביטוי ביוד, לפעמים נקראת יוד, תרן יודין, בארמית זה יודין, והקוף שלפעמים נקרא קוף, שם קוף. והנון
אז זה בחולם, והנון הוא בקובוץ. אמנם, תשאלו שאלה, והלא, כאן אנחנו רואים את השורוק ולא את הקובוץ, ויש נפקא מינה כמובן, שהרי כל תנועה היא כנגד ספירה, ונעבור על זה. אבל כאן הוא מצא נכון, לקרוא לזה קובוץ, כי בראשונים לפעמים יש שורוק וקובוץ משמשים בערבוביה. לפעמים קוראים לקובוץ שורוק ולשורוק מלפום, מלפום. והנה, הקמץ הוא כנגד הכתר, הפתח הוא כנגד החוכמה, הצרה הוא כנגד הבינה, והמקביל לו, שהוא התנועה הקטנה, הסגול, הוא כנגד החסד. החיריק הוא כנגד הנצח, ואין נפקא מינה בין חיריק חסר לחיריק מלא, שניהם נמצאים כאן, שניהם בחינת נצח, רק זה תנועה גדולה וזה תנועה קטנה. החולם הוא כנגד התפארת, גם הוא כנגדו, לפחות בהיגוי הספרדי, יש מקבילה בתנועה קטנה, והוא הקמץ קטן, או. הקובוץ והשורוק, השורוק מסמל את היסוד, קשר, והקובוץ מסמל את ההוד. יש לנו עוד תנועה, שהיא בעצם לא תנועה, היא ייצור, אני כתשווה, והיא כנגד הגבורה. אז אם כן, יש לנו רק תשע תנועות. המלכות לטלה מגרמה כלום, אין כנגדה נקודה. יש עוד ניקוד שנמצא בסידור הרשש. אמנם גם שומע תפילה, יש שם ניקוד חשק, חולם שווה קובוץ, או חולם שווה קמץ, ואומרים שהוא כנגד בחינות שניתנות מזרנפין, שנשפעות במלכות. אז מבחינת מה שומע תפילה הוא מלכות, כי התפילה ואני תפילה. כן, אבל זה לא כתוב בהדיה שזה ספירת המלכות, אלא כתוב שם שבחינות, שלוש בחינות, הנשפעות מנאי דזה למלכות. בסדר. אבל יש לנו עוד ניקוד אחד, שהוא ניקוד הדעת. אתה חונן לאדם דעת, זה בחינת החוכמה, אבל יש מה, יש לנו אחר, אתה חונן לאדם, יש לנו מגן אברהם, מחיי מתים, זה כנגד חוכמה בינה, לאחר מכן מה יש לנו? האל הקדוש. הוא כנגד בחינת הדעת, ולכן הניקוד שלו, של שם הוויה שם, בעמידה, הוא כנגד ניקוד המוצא. חייבים להכיר אותו. מה זה ניקוד המוצא? תיקח את השם הוויה, היוד, ניקוד המוצא שלה זה חולם, ההי, ניקוד המוצא שלה הוא צרה, הוו, ניקוד המוצא שלו הוא קמץ, וההי האחרונה, או שוב, ניקוד המוצא שלה הוא צרה. מה זה בעצם אומר לנו? זה אומר לנו הרבה דברים. קודם כל, למשל, כשאוחזים שמו של אדם, אז מתייחסים בין היתר, אחד הרבדים, זה גם לניקוד. מה הניקוד שלו אומר? הניקוד שלו מתחיל בקמץ, הניקוד שלו מתחיל בפתח, זה מעיד על משהו. דבר נוסף, אחת משיטות הצירוף, זה לחשב את הניקוד שלו. ונדבר על זה עכשיו. לפעמים, להוסיף את הניקוד לגימטריה של השם שלו. לעתים, בהפה נפשה. הנה ראית שיש משקל לניקוד. לא בכדי הקדוש ברוך הוא שם בכל בריאה לא רק אותיות, אלא גם ניקוד. ניקוד שאגב קיים רק בלשון הקודש, לא קיים בשום שפה אחרת. יש להם אותיות וואוול, מה שנקרא, שזה מה שנקרא אותיות מנקדות, אבל אין להם ניקוד כשלעצמו בהפה נפשה לכל עוד ועוד. למעשה בניקוד יש לנו שני ציורים, נכון? מה הם? הקו והנקודה. נקודה, כן. זה מה שיש לנו. הקמץ שהוא הכתר, בעצם הוא המאיר לכל התנועות, כמו שהוא מאיר לכל הספירות. כי הקמץ מכיל בתוכו קו ונקודה. את שני הכוחות, גם את הנקודה וגם את הקו. כלומר שמהכתר נעצרות כל שאר הספירות. אז הנה, הקמץ יש בו פתח, יש בו קו ונקודה. הקו הוא 6 והנקודה היא 10. מה המקום של הדברים האלה, הרב? 6, 6 ו-10? ראיתי את זה בכמה ספרים. זה מופיע בהרבה קדמונים. כן, כן, גם אצל אבולעפיה, זה מופיע בספר יצירה, כי מדומני זה לא מופיע. כן. אבל זה מופיע אצל הקדמונים. נכון. המשקל של כל אות ואות, גם מבחינת, הרוקח מדבר על זה הרבה.
רבי רפאי משה אלבז מדבר על זה, הרבה מדברים על זה. רבי מרדכי בוזגלו, באלמנת חוכמה, הוא מדבר בעיקר על הניקוד, הצירופים על דרך הניקוד. יש הרבה שמדברים בזה. אבל הנקודה היא, הרמח"ל, מה? בכתבי האר"י יש. מה? את הניקוד, הגימטריה של הניקוד זה גם בכתבי האר"י. בכתבי האר"י. או, בוודאי שבכתבי האר"י זה מופיע, זה מופיע. שאלה, הספירות, כן. אבל המשקל של כל עוד, של כל ניקוד, שזה הקו, שזה השש והעשר, זה מופיע בקדמונים, הרבה מאוד. מחברי, מפרשי ספר יצירה ועוד. בכל אופן, אגב, מקורו בתיקוני הזוהר. תיקוני הזוהר, שמדבר על נוטריקון ופיתוח הרותם, הוא מדבר על זה. עכשיו, אז הנה הקמץ שהוא הקו הנקודה. הפתח הוא רק קו, זאת אומרת הוא רק שש, ערכו שש. הצרה, יש בו שתי נקודות, כלומר, נקודה ועוד נקודה שזה 20. אנחנו נראה, יש לי טבלה מיוחדת שעושה גלגול של הניקוד בצורה נפלאה. אחרי גם הוא רק נקודה, אז הוא גם 10. היוד הוא גם רק נקודה שזה 10. והנון שזה קובוץ, זה גם השורוק, סליחה, השורוק הוא נקודה. הקובוץ הוא 3 נקודות, שזה 30. השווה הוא 2 נקודות, שזה 20. סגול זה 30. מה? סגול? סגול שוב, נכון, טוב שהזכרת לי, הסגול שוב כנגד החסד, הוא גם 30. חולם 10. חולם אמרנו, חולם הוא 10. והשורוק הוא 10, הקובוץ הוא 30 והסגול הוא 30. הנה לנו סך הכל הניקוד. בעצם יש לזה הרבה משקל. יש כמה סבירות שיש להם אותו משקל. מה? יש סבירות שיש להם אותו משקל. נכון. השווה והצלד אותו משקל. נכון, אבל ההבדל הוא, הרמח"ל כותב את זה באדיר במרום ובכמה מקומות, השווה הוא נקודה ותחתיה עוד נקודה, נקודת הצרה זה שתי נקודות מקבילות, ולכן זה הבינה וזה הגבורה. יש לזה משמעויות. זאת אומרת, כי בעצם זה התפשטות של אור אלוקי. ההתפשטות בבינה היא ימין ושמאל, בגבורה זה נקודה מתחת נקודה בצורה הזאת. אולי זה חד סמך רומד, אבל למרות שזה כל הספירות הן ודאי לא חד סמך, אבל ועוד ועוד בחינות. אבל יש לזה משקל גם בצורת האור. אני אתן דוגמה קלאסית, שעלתה לי בסייעתא דשמיא. ראיתי אותה נדמה לי בכתבי רבי שלום בוזגלו. מקדש מלך, כמדומני הוא מזכיר את זה. תראה, הסגול, זה מקרה קלאסי, הסגול והסגולתא, יש להם אותו משקל, 30. ועוד, זה בניקוד וזה בטעמים. מה נפקא מינה? אז רבי שלום בוזגלו מבין נפקא מינה. אם אתה מסתכל על הסגול, הוא מבטא סדר מסוים בספירות. בואו נעשה חשבון. חוכמה, בינה, דעת, סגול, נכון? חסד, גבורה, תפארת, סגול. נצח, הוד, יסוד, סגול. אבל, ויתם לי סגולה מכל העמים, סגולתה. הסגולתה הפוכה מן הסגול. כיצד היא הפוכה? שבעצם הנקודה העליונה למעלה ושתי הנקודות תחתיה. מה זה? איפה יש לנו בסדר הספירות את הדבר הזה? רק בצורה אחת. כתר, חוכמה, בינה. בנים אתם לאדוני אלוהיכם למדרגה הגבוהה הזאת, כמו שמדבר בעל התניא, כמו שמדברים הבן איש חי ועוד ועוד. מה זה סגולתו של עם ישראל? אז הנה, יש לך דוגמה נפלאה כיצד הסדר של האורות, כי הרמח"ל כותב שהניקוד ואותו דבר הטעמים ובוודאי האותיות זה התפשטות הרי של הדיו. ומה זה התפשטות של הדיו? הרי רבותינו אומרים סמכוני באשישות, אומר השבי, בתרי אישות בשני סוגים של אש, אש שחורה על גבי אש לבנה. כלומר שהקדוש ברוך הוא לקח את הבחינה הלבנה, את הלובן, ועליו צייר, וכשהוא צייר, זאת אומרת שהוא המשיך אורות, בצורה של ניקוד, של טעמים, של תגין, של אותיות. נדבר גם על התגין, מה הנפקא מינה של תגין? למה בבגד חיה יש רק תג אחד? ובשעטנז גץ, באי זיון, שאומרת הגמרא במנחות, יש פרק קומץ רבה, יש שלושה תגין.
במלאכת סופר אין שום תג. יש לזה משמעות. נפקא מינה הוא מגלה לנו האריזה. זאת אומרת שההתפשטות של הנקודה, אומר הרמח"ל, הציור הזה, הוא התפשטות של אורות בצמצום או בהרחבה. ביושר או ברוחב, או בעיגולים גם, תלשה. יש לזה הרבה הרבה משמעות והרבה השלכות. אם אנחנו נעמיק בדברים האלה, יש דברים נפלאים על כל בחינה ובחינה. וכל זה, כשעוד לא דיברנו, איפה יושבת הנקודה ואיפה יושב הטעם. כי לא דומה טעם זרקה שנמצא בתיבה מסוימת לתיבה אחרת. אחת הדוגמאות, אומר האדיר במרום, דבר נפלא, ביחוד הגן, שזה אחד המאמרים המופלאים ביותר שנכתבו בכלל. ושם הוא כותב את סוד הייחוד, מה שמביא הזוהר הקדוש ראיה מאמנה ודוד המלך, כיצד הם יחדו קודשה בחוש חינטה, הם עשו דבר עצום, שמנו אנחנו צריכים ללמוד. הם כתבו, כתוב שם כך, קירתה יקירה קדישה שחינטה, זרקה מקף שופר הולך סגולתה. אומר שדוד המלך ניצח את גוליית, הוא לא רק עשה דבר פשטני, זה לא כוחי בעוצם ידי, הוא כיוון כוונה מאוד גדולה. גוליית מסמל את הסתרה אחר. סקות הבענה לך מעבור תפילה. איך מנצחים אויבים? איך מקבלים תפילה? צריך קודם כל להכניע את הסתרה אחר שמנסה לפגוע כמחסך מבדיל בין קודשה בחו"ל לבין ישראל. אז הוא לקח את הקירתא, זה חמישה חלוקי אבן, שזה שמה ישראל השם אלוהינו השם, ואחדם באחד, וזרק אותה כמו קליע, כמו כף, כמו קלע, זרקה, הנה הזרקה, יש את הצורה של נחש, של זריקה, שופר הולך, סגולתה להגיע למקומה, ובחד המחתה היא גם מכה בראשו של רשע, וממשיכה הלאה לרום המעלות. אז תראה, הנה הזרקה, מה עשתה לנו? איזה מטעמים נתן לנו רבי שמעון בר יוחאי בקדושתו, בחוכמתו? זה מאמר שלם, מאמר הקירתא אצל רשב"י, אצל רמח"ל. מאמר בזוהר קדוש שממנו פתח אותו הרמח"ל ועשה ממנו מטעמים אדירים, שזה סוד הייחוד לרום המעלות. מה זה, מה זה לייחד, לעלות עד אף סגדאק ומשם לרום המעלות? איך אתה עולה לרום המעלות? זה ילמד אותך הרמח"ל בייחוד הגן. בכלל באדיר ממור. אז הנה דיברנו על הניקוד ועל המשמעות שהנקודות זה בעצם מיתוק. כי הניקוד, הצליל שלו זה נקודות, ניקודים, ניקודים. זה בעולם הניקודים. אבל כשהוא מתלבש באותיות הוא מקבל סדר אחר כבר. הוא כבר מקבל משמעות אחרת. כמו שהתגין נלמד, שהתגין בעצם זה תיקון בפרט השעת, נס גץ, למה באי זיוני? שהם שבעה כנגד שבעה מלאכים. הם באים לתקן בחינות ולהשלים בחינות. אורות שחסרו מהתגין, זה בעצם השלושה תגין והשני תגין, תג אחד, וכשזה שלם מלאכת סופר לא צריך תגין. המשמעות היא שאין החיסרון באורות. כשיש שלושה תגין, הפוך על הפוך, אתה חושב שזה עטרות, זה בדיוק להפך אומר האריזה. שלושה אורות של האחף שחסרים מן הבחינה הזאת. תג אחד חסר אור אחד, מלאכת סופר לא חסר שום אור. תראה כמה פנימיות יש ברזה דרזין של האותיות על כל המרכבה השלמה של טעמים נקודות גינות. טוב, אנחנו עוד נגיע ונרחיב את העירייה בדברים הללו, אבל כבר פתחנו בסוד העניין, ואידך זיל גמור, כל אחד ימשיך בביתו ויעמיק ויסתכל עכשיו, יכול להסתכל על כל תיבה בפרשה עקב תשמעון, ויסתכל שם דברים נפלאים, איך שאפשר ללמוד ולהבין דברים על פי הניקוד והטעמים. התגין אולי זה קצת יותר נסתר, כי מה אתה יכול הרבה, אולי מי שמעמיק יותר יכול להגיע. מה זה אומר? רואים איפה המילה הזאת, באיזה ספירה זה ואיזה אור זה? תראה, האמת היא שבוודאי, המרכבה שלמה של התורה הקדושה, בוודאי שכל בחינה ובחינה, למה המילה הושמה, למה נסמכו פרשיות? חז"ל מלמדים אותנו לפעמים סמיכות פרשיות. אתה, ברוך השם, נותן שיעור בדף יומי. כמה פעמים בגמרא, רש"י מביא סמיכות פרשיות, מרים, פרשת מצורע, נכון?
יש שם הרבה פרשיות שנסמכו זו לזו, פרשת ציצית ו... פרשת ציצית והמרגלים, כן? יש הרבה פרשיות סמוכות שהדבר נלמד. וגם מילים מסוימות, הגזירה שווה, תוך עדה עדה. למה נלמד דווקא המילים הללו דווקא, למה צירוף של תוך ועדה, דווקא צריך למד דונם כל דבר שבקדושה בעזרה. וכל הדברים הללו הם לא מקריים, יש בהם הרבה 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 עמקויות. אז עד כמה שידינו מסגת, רבי צדוק הכהן מלובין הוא עושה בתמים בכל הדברים האלה הרבה פעמים. הבן איש חי עושים מזה אוכל, אם הקדוש. טוב, זה בחינה אחת. עכשיו אני רוצה לעבור לבחינה אחרת. אם אפשר בינתיים למצוא לי את ההמשך של זה. זה באחת, אפשר לפרוס את זה, עד שתמצאו. אחת מהן, אני פשוט סידרתי את זה. רבנו, שאלה קטנה, אפשר שאלה קטנה? בבקשה, בבקשה. לא, המשך, אתה יכול שאתה תראה את זה מההתחלה. שים את זה בצד, שים את זה בצד. תמשיך, אתה תראה המשך של אותיות ברצף כזה. עוד חטא אתה תראה. תעמיד את זה מההתחלה שלו. מה רצית? אני רציתי לשאול שאלה כזאת. כשאנחנו ראינו בספר המלכות שהטנטה הזה, הטנטה זה למעשה התורה של האריזל. יפה, נו. ופה רבי דוד לוקח את האותיות ושם אותן בחוכמה שזה למעשה ההפך של הטנטה. נו. כי האותיות לפי הטנטה הן בעולם העשייה במלכות. נו. ורבי דוד שם את האותיות בחוכמה. איך זה מסתדר? אם עכשיו עם כל הדברים האלה, עכשיו אתה בא להגיד עכשיו שעם האותיות... תשמע. כן. טוב, קודם כל אני רוצה שנכוון את השמוע. בדברי האריזה על הדיוק הוא, למרות שאתה רואה מצד אחד שטנת כנגד הביאה, או כנגד... כן, נכון. נכון. אבל אם מדייקים בדברי הרשש, כן. הטעמים בכתר, נקודות בחוכמה. נכון. תגין ואותיות בזד דבינה. נכון, שמעתי דיבור כזה, כן. ולכן, אומר בעל התניא, אותיות מלשון יאתיו חשמני מני מצרים. מה זה יאתיו? מלשון עלמא דעתה. איפה עלמא דעתה? בינה. בבינה. שורש האותיות בבינה. אז זה יפה, אז... אז אין בעיה בזה. דבר שני, אתה הרי יודע שיש ביה דאצילות. בכל מדרגה יש את כל המדרגות. נכון. ואל תשכח ששורשן של האותיות לא בעולם העשייה. הסתכל קודשה בחו באורייתא וברא אלמא. הם לפני הספירות בכלל. הסתכל קודשה בחו באורייתא וברא אלמא, זה לפני בכלל שהייתה בריאת העולם. נכון, לפני הספירות. אז יפה, אז אתה רואה שורשן של האותיות הוא לא שם. ומה שהגמרא במנחות כ"ט עמוד ב' כמדומני, אומרת, כי ביה השם צור עולמים, שביוד נברא העולם הבא ובהן נברא העולם הזה. נו, העולם הבא והעולם הזה, עולם הבינה, עולם הבריאה. והעולם הזה, עולם העשייה, נבראו במה? בשתי אותיות. כלומר, שאותיות קדמו לעולמות. קדמו לעולמות. מובא בכתבים של רבי אברהם בלאפר ועוד אחרים, כשאתה מתעסק באותיות בעצם, אתה מתעסק בשורשם של דברים. ולכן, כאשר אתה מצרף, אתה מחזיר את הכל לשורש. ואין השורש ואין הדין נמתק, אלא בשורשו. ואם אתה רוצה להגיע לעומק ההבנה של רזי דרזים, תעסוק בצירוף אותיות. ולכן מה שאתה אומר, פרפראות לחוכמה, צריך להבין את המושג פרפראות לחוכמה. היו שהתנגדו לצירוף אותיות, הוא פרפראות לחוכמה וזלזלו. נכון. פרפראות לחוכמה, שורש החוכמה נמצא באותיות. כי קודשה ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא. וזה השורש לכל. בוודאי, וגם האותיות קיבלו את אורן מאור המעציל, בוודאי, זה פשוט. גבוה מעל גבוה שומר. אבל הבחינה הראשונה, כלי אומנות של הקדוש ברוך הוא... זה האותיות. מהו? והיה אצלו המון שעשועים יום יום משחקת לפניו בכל עת. היה משתעשע באותיות התורה. כשיהודי משתעשע באותיות התורה, הוא מגיע לרום המעלות, לשורש העניינים. ויתרה מזאת, גם לתקן בחינות. עד כדי כך, אנחנו נראה את זה. רבותיי, בואו נמשיך ונראה כמה דברים מכוונים. שמסתכלים במרכבת האותיות, לא במקרה. רבי דוד דרא הלוי מסיביליה, הלוי מסיביליה, המכונה דרא הלוי, משום שהוא כאילו אדון הדרא, מחוז הדרא, שהם מחוז המקובלים, הוא הפך להיות מלך הדרא. רבי דוד הלוי בר שמואל ובלידה, מה אומר לנו? עוד מושג.
ופה תיקח מרכבה שלמה, תיקח דברי רשב"י, תיקח דברי תורה, ונראה את זה. כשהזוהר, תיקוני הזוהר אומרים, תפארת גופה, עמודה דאמצעיתה, זה לא דבר בעלמא, זה דבר שלם, זה מרכבה שלמה. מה זה אומר? מה זה ווי העמודים במשכן? יכינו בועז, נצח ועוד, כנגד נצח ועוד, תמכין דאורייתא, כמו שהשוקיים מעמידים האדם, והירחיים מעמידים אדם על עומדו, הרי שאם יקעו שוק על ירך, האדם הזה הוא בועז. הוא צריך לעמוד על עומדו, על נצח ועוד שלו, נכון? שומעים הם לבר מגופה, אבל הם מעמידים את הגוף. עמודה דאמצעיתא, זה גם במשכן ובמקדש, וגם נמצא את זה בתורה, ווי העמודות. שהרי כל התורה, בסופרי דווקני, תמצא שכל העמודות פותחות בבבים, למעט חמישה מקומות. רמז לדבר, ביה שמו ואילזו לפניו. ביה שמו, בית של בראשית, י' של יהודה, ה' של הבאים מצרימה, והתאחזק בו. הנה, ווי העמודות הן חשובות מאוד, מאוד חשובות. הן מעמידות את עמודה דאמצעיתא. אומר הזוהר הקדוש, ונתתם לי אות אמת שביקשה רחב, היא ביקשה את משה ראיה ממנה נקרא טוב, המסמל את הוו התפארת זר אנפין. קיבלה את יהושע, אבל היא רצתה את משה. זה אות אמת. משה אמת ותורתו אמת. היא זכתה להשיג, אני לא יודע אם להגיד לכם ברוח הקודש, אבל השיגה. היא הבינה שהיא צריכה לקחת את המובחר שבישראל, שהוא עמודה דאמצעיתא. אז קיבלה את יהושע ונתתה מעודך עליו. בסדר. כן, משה הסתלק. ושימו לב רבותיי, פלא פלאים. ניקח את כל האותיות העבריות. ומה זה אם לא דבר אלוקי? כשאתה רואה תוכנית בריאה מופלאה, שקדמה למעשה בראשית, קדמה, זה מעשה מרכבה. וכשאתה רואה, או אחת השיטות להסביר מעשה מרכבה, ואתה רואה שאתה רודף את האמצע, עמודת אמצעיתא, זה לא מילה בעלמא, אני אוכיח לך, תרדוף את האמצע של כל קו בית האותיות. ושימו לב רבותיי, א', האמצע של הלמד, למד, האמצע של המם, מם כתובה בכתבי קבלה גם בצורה של מם יוד מם, הנה האמצע של מם יוד, האמצע של יוד, להגדיל את המצלמה, לכן אמרתי לה, אי אפשר, אפשר להגדיל את השבת, שנייה, לי יותר נוח לשבת, לא כל, לא, שנייה, אפשר להושיב את זה על הכיסאות והרב יישב, אבל אני לא בטוח שזה יהיה מספיק, אבל עוד פעם זה יתרחל, אז מה עשית? המצלמה צריכה להיות פה מול האורים. טוב, בסדר. עכשיו שימו לב רבותיי. הגימל, האמצע של מם, האמצע של גימל מם, האמצע של מם יוד, עוד פעם, האמצע של יוד וב, נלך להי, לדלת, האמצע של דלת למד, האמצע של למד מן, האמצע של מן יוד, האמצע של יוד וב, ההי, האמצע של הי א', אגב יש פה עוד שיטה, הי כתובה הרבה פעם בכתבי קודש, הי יוד א', הי יוד א', אז הנה, א', א' למד, אמצע של למד מן, אמצע של מן יוד, אמצע של יוד וב, וב, אמצע של הזה א', אמצע של א' למד, אמצע של למד מם, אמצע של מם יוד, אמצע של יוד וב, זין, אמצע של היוד, אמצע של יוד וב, הנה, כל האותיות הללו, ראית ברדיפת האמצע, את מה? את הוו. אפשר להתעלם מהסדר האלוקי הזה? אי אפשר להתעלם. למעשה הרב, האמצע זה החיה. נכון. שהיא עומדת בחיות. שהוא עומד על יצח חיים, יפה, שזה עוד בר. יפה, רוח החיה באופנים, זה התפארת בדיוק.
האמצע של חט יוד, האמצע של יוד וד, האמצע של תת יוד, האמצע של תת וד, יוד האמצע של הוד, כף כתובה הרבה פעמים, כף א' ב', האמצע של האלף, האמצע של א' למד, האמצע של למד מן, האמצע של מן יוד, האמצע של יוד וד. האמצע של למד, מן, האמצע של מן יוד, האמצע של יוד וד. האמצע של מן יוד והאמצע של יוד וד. האמצע של נון וב, הנה וב, בוב זה קצר מאוד, ובנון זה גם קצר. האמצע של סמך מם, האמצע של מם יוד, האמצע של יוד וב. עין, האמצע של היוד, האמצע של יוד וב. כאן זה התגלגלות מאוד גדולה, ויש לזה משמעות, אני אסביר אותה. האמצע של פה, האמצע של ה' א', האמצע של א', למד, האמצע של למד מם, האמצע של מם יוד ובב. צדי, האמצע של הדלת, האמצע של הלמד, האמצע של של מם יוד, האמצע של יוד וב, האמצע של וב, של וב. קוף, האמצע של הוו. רש, האמצע של היוד, האמצע של הוו. שין, האמצע של היוד, האמצע של יוד וב. תו, האמצע של היוד, האמצע של יוד וב. הנה ראית רבותיי, הנה ראינו, אני אשב. עכשיו רבותיי, אנחנו נעשות אחר כך בעוד טבלות. מה ראינו כאן? אתם רואים רבותיי, במפורש, כיצד המרכבה של האותיות מכוונת בצורה מופלאה, מופלאה. אי אפשר להסביר את זה בשום צורה אחרת. שום צורה אחרת. וזה מראה לנו את מרכבת האותיות האלוקית, רבותיי, האלוקית. לא שום דבר אחר, האלוקית. אפשר להתעלם מן הדבר הזה, אפשר להתייחס בצורה שוות נפש, בשוויון נפש לדבר, ולחשוב שמה הדברים הם לא מכוונים. וכל אחד יש לו פה משימה. כאשר מדברים איתו אנשים, היום דיברה איתי אישה, קובעת משפחה, ועל איזשהו עניין, ותוך כדי כך אני אמרתי לה, תסתכלי, תתבונני ותראי, כדי לחזק אותה, כן? אני משתדל תמיד לחזק את רובי המשפחה שלי כמה שאפשר, ואת החברים. תתבוננו, תראו לי יהודים, תדברו איתם, אפילו בלי לוחות. תתנו להם דוגמאות מצירופי האותיות, וממרכבת האותיות כיצד הדברים הם מכוונים. הם לא יוכלו להתעלם מזה, אם הם אמיצים ויש להם מה שנקרא יושר אינטלקטואלי, הם לא יוכלו להתעלם מהדבר הזה. הם לא יכולים להגיד שזה לא נכון. אי אפשר. זה כמו שאתה מראה למישהו, קצת מסביר לו מה שעושה הרב זמיר כהן על הנושא של קידוש החודש ועיבור השני. מישהו יכול לטעון שאין פה חוכמה אלוקית? אדם שהוא בר דעת יכול להתעלם מהחוכמה הזאת? כך גם באותיות. אנחנו עכשיו נלך להלכה ח'. אנחנו סיימנו הלכה ח' ודיברנו על המשקל של האותיות לפי היסודות ארמה. אתם זוכרים? נכון? עכשיו מה אנחנו נעשה? בעמוד למתת, פה יש לכם את הלוחות, מי שאין לו, יש פה עוד דפים. נדבר על ההלכה הבאה. וההלכה הבאה, מה אומרת בעצם? תקרא הרב גולן את ההלכה. כן, כבית כליו של אל אחד. מצורפים צירוף אמת ומחוברים בחיבור האמונה. להם רוח חיה אחת ולה שלושה ראשים. ותחתיה מקננות ארבע וחמש חיות בתוך שדה אלומות. יופי. אמרנו שהפרק הראשון עוסק אך ורק בכללות על כבית האותיות. אבל הוא כבר מתחיל להכניס אותנו בשמונת הפרקים שיעסקו בשמונה קטגוריות נפלאות של האותיות. כבית כליו של אל אחד מצורפים צירוף אמת. למה? כי הם סוד אמת ואמונה. וסוד אמת ואמונה בעצם מה זה? אמת, תיתן אמת ליעקב, זה מידת התפארת. ואמונה זה המלכות, צירוף, ייחוד. ואמונתך בלילות, מה? ייחוד קודשא בריחו זה. יפה. אמונה, ואמונתך בלילות, מה זה בעצם? זה המלכות. המלכות. דמות אדם מראהם. והנה כאן דוגמה נפלאה, מופלאה בצירופים, כיצד הדברים מתיישרים, הנה למה. כי דמות אדם הוא התפארת, נכון? כי אדם, תפארת אדם לשבת בית, תפארת אדם לשבת בית. אדם בגימטריה מה? מה זה התפארת? זה רנפין. כן. רגע,
וסוד דמות אדם תצו מלכות בסוד האותיות וגם כן מלכות גימטריה תצו שני דברים הוא אומר לנו או שלושה דמות אדם שאמרת הגיע תפארת כשהיא מתייחדת עם האותיות היא הופכת להיות מלכות דמות אדם אבל דמות אדם שזה תצו יש פה שני רבדים נוספים זה גם גימטריה מלכות ובעצם גם זאת מרכבת האותיות למה כי אמרנו שאם מונים את האותיות לא במילואין רק האותיות ככה א' זה אחד טוב זה 400 שמונים את כולן זה עד תצה 1495 בחזרת הגלגל שא' חוזרת להיות אלף חוזר להיות א' זה תצו במקום התצה זה בדיוק גימטריה דמות אדם וגימטריה מלכות הנה הייחוד של האמת ואמונה של התפארת והמלכות שוב על ידי האותיות מרכבת האותיות מרכיבה לנו את שתיהן הרי דמות אדם, לא, דמות אדם זה תצ כן, תצו, גימטריה תצו זה חסר אחד, לא? מה? דמות אדם נו זה תו צדיק אי, לא? מה? דמות אדם, זה תו צדיק אי נו כן, תצה תצה הרי צריך להיות התצה, עם הכל התצה אבל צריך להיות התצה כן, זה מקום בגלגל, אלף כי התצה, 1495, זה יוצא סך האותיות מבין? ופה דבר נפלא, כי הדמות זה המלכות והאדם זה התפארת לפי נפשי פה יש יחוד של שניהם הרי שהאותיות הן מסוד הדו פרצופים מה הכוונה דו פרצופים? הגמרא בראש השנה כמדומני וזין והגמרא גם בעירובין מדברת שאדם וחווה נבראו דו פרצופים אחור וקדם צרתני ותשת עלי כפך אז הם דו פרצופים ועשה כתשפו את הדור מיטה ועשה את הנסירה כמו שהוא עושה בעצם כל שלוש תפילות לזה רנפין ולנוקבין אז אם כן וזה סוד מצורפים צירוף אמת ומחוברים בחיבור האמונה לא הבנתי ממש הוא שאל באמת הדמות תגיד לי בכל רם אני לא שמעתי הדמות האדם אם מחשבים את זה זה יצא באמת 495, לא אלף ארבע. נכון. מאיפה האלף בא? האם הכולל תצו, שזה גימטריה, מלכות. תוסיף לתצה, עוד אלף, תצו, הבנת? אבל בהערה כתוב עד תצה. אז אני מסביר לך, למה עד תצה? כי מה זה עד תצה? כשמונים את כל האותיות, אלף ארבע. תו, שין, רש, קוף וכו' וכו'. בגימטריה, אלף ארבע. יוצא 1495, כי מניין עד תצה. א' זה אלף. אבל בחזרת הגלגל האלף חוזר להיות א', אז זה תצו, שזה גימטריה דמות אדם עם הכולל, וזה גימטריה מלכות. בסדר? הלאה. יש מפרשים מצורפים צירוף אמת. דע שהאותיות קשורים בספירות. ונמנים ממהם אנחנו נראה כיצד האותיות נחלקות לא רק לארמה ליסודות אלא גם על פי הספירות והן בכלל על המדבט נתיבות חוכמה כי הרי ידוע מה שכתוב בספר יצירה כיצד מורכבות למדבט נתיבות חוכמה כבית אותיות ועשר ספירות והאותיות נחלקות עצמן ללבט בית בסוד כבוד כמה זה גימטריה כבוד? גם כן למדבט וכולם נאצלים מהחוכמה בסוד נתיבות, למדבט נתיבותיה אל הבינה כי הרי למדבט נתיבות נמצאות בחוכמה כמו שהראב"ד בפירוש של ספר יצירה בהקדמה הוא מביא את הלמד בית שמות אלוקים שמופיעים מעשה בראשית והם כנגד למד בית נתיבות חוכמה והלמד בית נתיבות חוכמה משפעות
איפה? בבינה, נקראת בינה ליבה, לכן הוא הלב. אבל זה עובר דרך למד בית השיניים. לכן נבין, סוד העניין, שמובא בדברי רשב"י, שאדם כשהוא אוכל ולומד, לא יהא כעשיו אלא כיעקב. מה אמר עשיו? הלעיתן הנה מן האדומה הזאת. כלומר, לבלוע את המאכל. בלי לטחון אותו. לגרגר אותו בלי לטחון אותו ולברר אותו ולדוק אותו בלמד בית שיניים. שחלקן נקראות גם שיני בינה. כי התחינה שלהם הדק היטב היטב הדק, היא עושה שני דברים. היא עושה את הבירורים של הניצוצות. היא עושה גם עניין של העיכול נכון גם במזון וגם בלימוד. כשאדם לומד גורס, גרסה לנפשית אהבה, הוא צריך לברר היטב, א' להוציא את זה, בת שבה, ואמרה לו ארוחה בכל שמורה, ברוריה לאותו תלמיד של רבי מאיר. כי זה צריך להיות מאוד מכוון, להשמיע לאוזנו, שהוא יזכור היטב, ויבטא בהם מוצאות, כי חיים הם למוצאיהם, אל תקרא למוציאיהם, אלא מוציאיהם בהם מוצאות הפה. לברר את זה היטב, היטב היטב, לברר את הסברה גם, את השמועה וגם כן לזכירה. כל הדברים האלה הם פועלים בנב, הם נחקקים במוח. חקקן, חצבן, הרב מורגנשטיין אומר, שהכותב בבאס, שם יש לו זה קונטרס על הייחוד, אז הוא מביא את השלבים של חקיקה, חציבה, כל אלה, ועושה מזה מטעמים. איך האדם בעבודת השם, גם בכוונות וגם בלימוד, בכל דבר, איך הוא עושה את השלבים של חקיקה חציבה. חקקן, חצבן, כל הדברים האלה, לוקח כל דבר והפה נפשי, ומסביר לך תורה, מאמר, מהלך שלם, איך עושים, מה עושים עם זה. אבל בפשטות, שאדם פשוט לוקח את מילות הממרות של הגמרא, וחוזר עליהן, מאבד אותן ומבין אותן לטעם, לא רק גורס אותן גרסה באלמה. רוצה להבין את רש"י, רוצה להבין תוספות, רוצה להבין מרש"י, רוצה להבין רבי נשחי, רוצה להבין רבי צדוק, רוצה להבין עוד מהלכים, עוד מהלכים. זה לא, הוא חייב להפנים את זה בלמד בית הנתיבות. הלמד בית הנתיבות, הן חייבות לעבור מהחוכמה אל השיניים, בכלל אל הפה. כל הבל דיבור, ומשם אל הלב. להפנים את זה בלב, רחמנא ליבא בהם. ומשם לכל איברי הגוף, כמו שהלב זורק את הדם לכל איברי הגוף, גם הלימוד שלו, איך אמר דוד המלך, וכל קרבי את שם קודשו. כל קרבי. קל עצמותי תאמרנה השם יקבוך. כשאדם לומד תורה, וכל איבריו, ככה בתחילו חימו, אז הוא מפנים את זה היטב, היטב מן המוח, והוא משלח את זה לפעורותיו, עד למטה, עד לכל הגוף. כמו שהלב משלח פעורותיו את הדם, והמוח משלח את פעורותיו, שזה הנוירונים, שזה כל הבזקי החשמל. אז גם האדם בלימוד, הוא צריך להפנים את זה, כדי לקיים את זה, שהרי אנחנו יודעים, שכל מצווה, יש לנו רמח תבין בקריאת שמה. זה כנגד רמח מצוות, ורמח איברים שבאדם. אז אותו הדבר כאן, התורה שלמה, היא צריכה להיות נשפעת בכל איבריו של האדם. הרי בכל איבר הוא מקיים מצוות. אם זה מצוות תעשה וגם מצוות לא תעשה. גם ישמר מדברים מסוימים, וגם המצוות עצמן קיומן, תלוי ברמח באיברים. הרי חכמי המוסר אומרים, שכאשר אדם לוקה באחד מאיבריו, שיבדוק מה המצווה שכנגדה. מה המצווה שכנגדה? אתה רואה? הנה ראית. שיש כאן כוונות גדולות מאוד. טוב, יפה מאוד. נמשיך רבותיי. כי הכוונות אותיות שנקראות קירובים, הן בבינה. למה הוא אומר לנו כאן, שהכוונות אותיות הן קירובים? כי אנחנו הרי הזכרנו, שהאותיות נחלקות, לשלושה חלקים. תבורך רבי שלמה פרץ. מה בעצם הוא אומר? הרי האותיות הן קירובים, חיות ואופנים. הקירובים אלה הן האותיות הראשונות בטבע. החיות הן האמצעיות. והסופיות הן האופנים, נכון? כי רוח החיה באופנים. אז הקירובים תמיד בעלמא, מה אנחנו אומרים? תסתכל אולי הטבלה של הקירובים, אופנים וחיות.
הקירובים זה... תשים את זה שם על השולחן כדי שלא זרע בטח גץ כעס, זה האותיות שנמצאות תמיד רק בראש האותיות, הם הקירובים. החיות הן הדומיאל שנמצאות באמצע. ואת השן פח שנמצאות בסוף, נכון? אבל רבותיי, תראה לי. אבל למעשה, לא. אבל למעשה, כל קו בית אותיות הם גם קירובים, נכון? רב גולן, כן. כל אותיות הם קירובים. נכון. כי כל האותיות נמצאות גם בראש האותיות. נכון. תראה לי את הכותרות, מה, מה? כן, עוד במילה. אתה יודע מה יפה מאוד, זה גם, גם זה, תביא לי את זה. הנה בוא נראה את זה רבותיי. בוא נראה את זה. חלקי האות במילואה. האלף, יש שם עוד טבלה כזאת עם אותיות מוגדלות. האלף, יש בה אלף למד. האות הראשונה שבה היא הקירוב. מצוין, בדיוק. בסוד מי יתנך כאח לי עונג שלי אימי. זה שים בצד לגמרי, שאני לא אתבלבל איתו. מי יתנך כאח לי, כאח לשתבות, קירובים. אופנים חיות. אופנים חיות. אבל באמת הסדר הוא ככה. נכון, כאח, קירובים חיות. הנה, האות א' מורכבת משלוש אותיות א' למד פה. קירוב חיה אופן. הבית מורכבת גם משלוש. הגימל, הדלת, ההי אמרנו שאפשר לשים יוד באמצע, הבר, כל האותיות מורכבות משלוש. אבל שימו לב, כל כף בית האותיות הם קירובים, כי כולן חייבות להיות בראש המילה, נכון? חייבות. אלא שהחיה, יש פה רק שבע אותיות. הדומיאל. אלן הדומיאל. אז הם החיות. האופנים, תשן פח. יש לנו את התשן פח, אבל בל נשכח עוד. שבסוף האותיות יש לנו לא רק את התשן פח, יש לנו כללות של הדומיאל ותשן פח. הוויה כל נפש אדם. שזה צירוף של ההוויית כל נפש אדם. כל נפש אדם. אז הנה ראינו שכל האותיות נקראות קירובים. מאחר וכל האותיות וכל האותיות חייבות להיות יימצא בראש האותיות במילואן. אין אפשרות אחרת. התו מתחילה בתו. כמו שהשין מתחילה בשין. זה שהתו של פחד בסוף האותיות זה נכון. אבל כל אות מהאותיות והפן נפשה צריך חייבת להתחיל בקירוב. אלא שבחיה רק האותיות הדומיאל נמצאות באמצע. זה ההבדל בין הקירוב לחיה ולאופן. עכשיו, בוודאי שיש לזה משמעות, אמרנו, כי אני יכול להסתכל. בצירופי אותיות יש לי כמה שיטות. אם יש לי אדם, למשל שקוראים לו אדם, אז ממה הוא מורכב? מאלף, שזה הקירוב שלו. מדלת, שהיא עוד אמצעית, נכון? לא סתם היא נמצאת פה באמצע. ומם, שהמם היא אומנם חיה, אבל היא נמצאת גם כן באופן. אז חוץ מהערך המספרי, אני מסתכל, מי אצלו הקירוב? זה האלף שלו. כלומר, האות הראשונה, שהיא העיקרית, החשובה מכל, נמצאת בראש האותיות שלו, בקירוב שלו. ואחר כך הדלת והמם. תגיד, לא הבנתי, למה דלת באמצע? דלת זה גם... באדם, הדלת היא לא אמצעית. אה, הבנתי, כן. אמצעית, אבל היא גם החיה, הדומיאל. וגם המם היא שייכת לדומיאל. רק שהמם נמצאת גם בסוף, אם הם סופית. אם כל אמוש, אז השין זה חיה? השין זה הקופה. נכון, אבל אצלך השין הזאת מקבלת ביטוי של אמצעית. נכון? משה. מה האמצע של משה? שין. אם אתה רוצה לפרט את זה מניהובה, שהמם היא מם יוד מם, והשין היא שין יוד נון, והה היא יוד א', זה עוד עניין. אבל אם אתה מסתכל על משה בפני עצמו, הרי כל האותיות הן גם נמצאות גם ברשע, גם באמצע וגם בספר. כל האותיות. מה זה רעלה שערים? א' עם ב', וב' עם ג', וד' עם ה', ועם ד', רעלה שערים יושר, רעלה שערים הפוך. נכון? באור חוזר ובאור ישר. אז לכן כולן נמצאות. זה לא קושייה.
השין של משה שהיא חיה באמצע, היא לא קושייה, כי זה עוד בהפה נפשה, שבמקרה אצלך היא נמצאת באמצע. אבל היא, יש לו את החשיבות, שהיא בעצם... אבל זה מבטא על השם שזה חיה. מה? אבל זה מבטא על כל השם שזה חיה של השם. נכון, בדיוק. זה שתי בחינות. יש האותיות האמצעיות של שמו של אדם, ויש החיות שהן תמיד האותיות האמצעיות בכל האותיות. זה שתי בחינות. זה לא סותר את הדברים. כל דבר יש לו את הכלל ופרט שלו. והם צריך תמיד לדעת להסתכל בכל הדברים, בכל המובנים. השין של משה, יש שלושה ראשים. זה שין של תפילין, שזה הרבה הרבה משמעות שאפשר ללמוד מהשם משה. תסתכל, אתה יודע מה, בוא ניקח, דיברת על משה. בוא תראה דבר נפלא. מם של משה במה מסתיימת? במם. ושין של משה? בנון. והה של משה? מה זה יוצא? מנה. מה? מנה. כלומר, זה. כלומר, קודשה בחוש חינתה. שמה עשה קודשה במשה רבנו תמיד? יחד קודשה בחוש חינתה. צד י' א', כמניין אמן. זה הייחוד של משה רבנו. הנה כאן באותיות. אחד. משה מגלה לנו האריז"ל. יוצא יסודו דאבא ואימא. איך? קפד קסה גימטריה משה. זה האריז"ל. עוד דבר במשה. בואו ניקח את המילוי של משה. מם זה יוד נון. נכון? תכף אני אראה אם יוד נון או רק נון. יוד נון? סליחה, יוד מם? 50. שין, יוד נון? 60. 110. נון, כמה זה? וו נון? 56. 56 ועוד? נון 110? 166. יוד נון. לא, אתה יכול לקחת בלי היוד מם, יוד מם, 156 כמינן יוסף. מה זה אומר? מה זה אומר? שים לב. הבנתי רק את החישוב. בוא רגע, שנייה. איפה הוו נון בא? שנייה. המילוי. לא. של נון. נון זה וו נון. רק שנייה. מן שנייה. אבל באמת אין זה בסוף. לא מעבר באמת. מן. צריך להיות שישים. שישים. זה מאה. נא ואחת עשרה, עם ה' י' א', נא ואחת עשרה, כמניין א', איקבך. ואם אתה לוקח את המאה ואחת עשרה, עם משה, 345, ו-55 תנו, כמניין עם הכולל של... א' הזירה של ויקרא. כן. אז יש בזה עוד דברים שאתה יכול להבין. טוב, נמשיך. בתשלום נון שעריה כף ח' כף ב'. הבינה יש בה כף ח' כף ב', נכון? כבד אותיות וסוד כוח. סך הכל נון. והשש אותיות שסימנן דומיאל, שטבעם באמצע אותיות, כמו שאמרנו דומיאל. למה הרב כותב פה דומיאל בלי ה'? לפעמים הוא גם יכתוב ימואל. הוא יסביר לנו שה' ד' הן אותיות יסודיות. ברביעי בחמישה לחודש. ועוד, אנחנו נראה טבלה שכל האותיות נסתרות בקבוצות של 4-5. לדוגמה, המון העבי זה 4, תשן פח זה 5. נכון? כן. אבגיניו 5. אביגיון 5. ונראה לנו טבלה שלמה שרואים שכל האותיות נסתרות בקבוצות של 4-5. 4 עמודי שערה. ימואל, שזה החיות החשמליים, 5. ועוד ועוד הרבה הרבה דוגמאות שאנחנו נראה, עשיתי טבלה בכסף צרוף, אנחנו נראה עוד. אז דומיאל שהן 6 אותיות, באמצע, אמרנו, עמודה באמצע איתה.
ועל כן תמצא שכל האותיות חוזרים באמצעם לבב, זה מה שדיברנו. ועל כן אותיות דומיאל באמצע אותיות כמו התפארת שנקרא הקו האמצעי. ושש האותיות הללו נקראות חיות, כמו התפארת שהיא חיות לכל השש ספירות. עבר כצוות, חסד, גבורה, תפארת, נצח עוד יסוד, הרבה פעמים נקראים באלמה בשם אחד, תפארת, שם כולל. נכון? למשל, בחלוקה של הרשש ככה בדם, כתר, חוכמה, בינה, תפארת, מלכות. הכוונה שהתפארת הכוללת כל שש קצה, שש קצה. וממילא יונקים הדלת אותיות, הם נקראים המון. הם במלכות סוד הדלת של אחד. אז היא נקראת הוו, והמון הוא סוד הדלת. כמו שכתוב, את היא אישה אחרת, היא רחמיאל, ושמע עטרה, היא אם עונם. עונם אותיות המון. הרי מכל זה נראה שהאותיות הם למד בית במספר. ותמצא שהאותיות עיקרן תת על דרך עקבך. נכון? איך הסדר בעקבך? איך הסדר בעקבך? מה בעצם המשמעות של עקבך? עשרות, יחידות, מאות. אחדות. עשרות, מאות. עשרות, מאות, נכון? כן. יפה. בסדר, זה שיטות הצירוף, היא לא קוטיות לעמוד. בוא נראה עכשיו, בוא נראה עכשיו. תפתח את זה גם לכם, אבל בוא נראה. תראה לי את זה, כל שלישה. או, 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 מצוין, תביא לי. נראה גם את זאת וגם את זאת. תביא לי. אולי הבנתי כל השאלה ש... רק שנייה, שנייה, אני רוצה לראות את התקנות, ואז נתכנס לשאלות. אוקיי. אמרנו על סדר עקבך, נכון? בכוונה הגדלתי את האותיות, תראו כמה הגדלתי את האותיות. תסתכלו רבותיי. עקבך מחולה ככה, האחדות, א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט'. ט'. העשרות. הנה, גם מאוד. מה הסדר? עקבך, גלש, דמת, הנח, בשם, זען, חפף, תצץ. איך יש ל-27? 9 כפול שזה 27. כי זה כבד אותיות, ועוד, מי הן? קימנפץ. אחרי התו, יש לי קימנפץ, כי התו זה 400. הקו זה, סופית זה 500. המם סופית זה 600. הנון סופית זה 700. הפה סופית זה 800. צדי סופית 900. עכשיו שימו לב. מה כתוב? בתיקנת שבת רצית קורבנותיה. תשק, יש שם סדר תשק. מה הסדר שם? אבל אתה מביא את זה כמה מילים. תשק. תיקנת שבת, רצית קורבנותיה. ציווית פירושיה. ציווית פירושיה. סידורי נסחיה. סידורי נסחיה. תשק זה. מהנגיע לעולם. מהנגיע? לעולם. לעולם. למד. כבוד ינחלו. לעולם כבוד ינחלו. תואמיה. תואמיה. חיים זכו. חיים זכו. אוהבי דבריה. גדולה בחרו. לא. לא? לא, אתה הלכת במקום העד, תסתכל, תפתח סידור, נו. איך? גדולה בחרו. לא? אז נצטבו. כן. גדולה בחרו, אז. אז נצטבו. אז, רגע. לא. פעלה כראוי. אז איפה הולכים לפץ? כבוד ינחלו? לא. מה, איך כזו? תפתח סידור, נו, תפתח סידור. אתה אומר, חיים זכו. לא, לא. רבי דבריה, גדולה בחרו, אז נצטבו, ציוו יפה עליה. סיני נצטבו, ציוו יפה עליה. לא. כראוי, כראוי. תבואו ציוו יפה עליה כראוי. אז איך שם המם? כי מנפץ. תפתח סידור, נו. איפה נצטבו? מה הבעיה לפתח סידור של שבת? נו, תפתח, תקרן את השבת. אז העיק בחר, מה מלמד אותנו? את הסדר של האותיות. שזה סוד התשע, תשע כפול שלוש. אבל פה תראה דבר מעניין. כשסיימת תו, יש לך כמנפץ. בוא נסיים את העקבך עד הסוף זה 900. כן. ותעשה 999, שזה השיא, תוסיף לאחד, זה אלף. וחזר את הגלגל, א'. הנה, חזרת לאלף. העקבך
מלמד אותי גם מסעדה, תגיד. כן, תגיד לשבת, תצית הקורבנות, הצבית הפירושי מסודורי נסחיה, מהנהגי על העולם כבוד מחר, תואמי החיים זכרו, וגם אוהבי דברה גדולה. וגם האוהבים דבריה, וגם האוהבים דבריה, גדולה בחרו. גדולה בחרו, אז, רגע עצור, אז, מסיני נצטבו ציווי יפה עליה, כראוי, מנצה פח. כראוי, הנה מנצה כמעט, אבל שמה, זה לא מסודר, כן. שמה זה מנצה פח. נכון. אבל הגמרא מגילה אומרת מנצה פח, צופים. למה אומרת מנצה פח? מן אמרום צופים אמרום. צופים. חידשו ביסדום, משה רבנו קיבל הכל, הם חידשו אותם. אבל למעשה צריך לומר על פי הסדר כמנפץ. יש פסוק כנפץ יד קודש. יד קודש, כן. רש"י סנהדרין. הפסוק צריך להיות כמנפץ, הנה כמנפץ. רק הגמרא במגילה בשביל הדרשה צופים אמרום אמרה מנצה פח. עכשיו אני אגיד לכם חידוש שעלה לי, ושוב רואים כמה מאמרי חז"ל מדויקים ומכוונים, ומי שיגיד שדברי חז"ל הם רק פשט, אני אסתמך על דברי גדולים שאמרו שהוא הפך להיות טיפש, כי הוא מגמד את דברי חז"ל. למה? כי בדברי חז"ל יש עומק על עומק על עומק, הנה ראיה. צופים אמרו את המנצפח, נכון? ולמה אנחנו לא מברכים על חבייתת ערבות? כי זה מנהג נביאים ולא יסוד נביאים. אם זה היה יסוד נביאים, היינו מברכים. כיוון זה מנהג נביאים, איננו מברכים. אבל שימו לב רבותיי, מה מגלה לנו האריזה. מנצפח, חבית חבית ולא בריר, כנגד החמש ערבות למתק את המנצפח, את הדינים הקשים. אז אותם נביאים שמנהג נביאים היה ערבות, הם אותם נביאים שגילו לנו את סוד המנצפח בסופי אותיות. זה דבר מקרי. זה דבר מקרי. בוודאי הנביאים כשדיברו על זה, דיברו על כל המכלול. מי אנחנו הקטנים, שאנחנו פתאום מבינים איזה סוד של עניין. וואו, או, הבאנו איזה אגרויסי דבר, איזה דבר, איזה וורט. אנחנו הבנו, הנביאים לא הבינו את העניין. הנביאים הבינו קצת יותר ממה שאנחנו מבינים. והתנאים והמוראים מחיי מתים, בוודאי הבינו בסדר העניינים הרבה הרבה מעבר למה שאנחנו הבנו. ורבי עקיבא שקושר, תרים ועל כל קוץ של קוץ היה, על כל קוץ וקוץ היה תולה טילי הטילים של הלכות. אז מה אנחנו מבינים בכלל בסוד העניינים? אז סוד הצירוף קצת מכניס אותנו לנסות קצת להבין איזה רובד כלשהו, כלשהו, קטן בעקביים של חז"ל. קצת מעט. תבין, רבי יוחנן בן זכאי ירד מן החמור ודרש דרשת מעשה מרכבה עם רבי אלעזר בן ערך, גמרא בחגיגה. והייתה האש מלחכת מסביבה, אמר לו, מה, אני ארכב על החמור ונעשה מעשה מרכבה? ירד מהחמור. אז מה זה הדבר הזה? אז אנחנו מבינים משהו בסוד האותיות. זה לא כדי להחליש אותנו. אדרבה, שנשמח שאנחנו זוכים להבין. אבל תקבל פרופורציה כשאתה מבין משהו בתורה. תדע איפה אתה, איפה אתה אחוז. איפה רש"י היה אחוז, איפה התוספות היה אחוזים, איפה הרמב״ם היה אחוז, איפה מרן היה אחוז, איפה הרמ"א היה אחוז. אנחנו קצת זוכים ככה לגלות, לקבל כמו שיריים של הצדיק מהצלחת של כל מיני. וזה דבר גדול, לא, דבר גדול, זה לא להקל ראש בדבר הזה. שיריים של צדיק, מצילים מן הפורענות. טוב, אז הבנו את הדבר, וכבר עסקנו בזה, אז גם נדבר על הטבלה הבאה. רגע, רגע רבותיי, תקשיבו, תקשיבו רבותיי. חלוקת האותיות אמרנו, דיברנו על זה בשיעורים על שעברו, ונראה אותם כאן, ככה אחר כך נפרט אותם. רבי דוד הלוי הגאון מסביליה מלמד אותנו דבר, חידוש עצום, שהוא שלו נטו, וכולם נסמכו עליו. שהאותיות נחלקות, וזה אלוקי, אי אפשר להבין אחרת איך האותיות מתגלגלות בצורה הזאת. על אותו פסוק שחז"ל דורשים אותו, והיה אצלו המון שעשועים יום יום, משחקת לפניו בכל עת, לקח רבי דוד את האותיות אהבי, מ"ואהיה אצלו המון", שהאותיות אהבי זה גם אותיות הניקוד, אימות הקריאה, והם גם גימטריה כ"ב,
ויעץ לו המון, אז הוא לקח את המון והביא, ותראו רבותיי דבר פלא. מגלה לנו שכבד האותיות נחלקות לארבע קבוצות. ורבותיי, זה מעבדה, זה מעבדה אלוקית. אי אפשר להבין את זה אחרת, זה חוקים אלוקיים. שימו לב, האות א' של המון היא בעצם שש אותיות עקב כיסא שמתגלגלות אל ו'. והמם של המון זה אות אחת של להבי שמתגלגלת למם. והנון של המון זה חמש אותיות שזה ההה של להבי, נשרה שמתגלגלות לנון. ובגד צח וטלית אלו הן עשר אותיות שזה יוד של להבי שמתגלגלות לו' של המון. וזה מדויק. טבלה נוספת שאני רוצה שרק נראה אותה עכשיו, אחר כך נדבר עליה עוד, דיברנו עליה שבוע שם. שהוא כתב פה שם, אותיות המון זה מלכות. נו? מה זה עכשיו שכתב? אז מה? ואם אדומיאל זה תפארת, אז איך זה יכול להיות? אדומיאל יש בזה מם וארף. יש בהם מה? באדומיאל יש מם וארף. אגב, הוא לא מחסיר שום דבר. שאלה יפה מה שאתה שואל. הוא יגיד לנו שהאמון והאבי קשורים זה בזה. כיצד? האלף של וו, האלף וו של אמון, מציאות גם באבי, נכון? הוא יכתוב את זה בהמשך. נדבר על זה. האלף וו של אמון מציאות גם באבי. להורות לנו שיש קשר זה. הן לא מנותקות, כמו שאמרנו, אמת ואמונה. אולי זה כמו החסדים. אז איך אני יכול לדעת? לא, זה... אם אני רואה אלבר וראשית. אני מבין. לא, צריך לדעת. תשמע, תן לך דוגמה. בוא ניקח דוגמה. דיברת על השם משה. בוא נסתכל על השם משה כאן. ונבין את זה. המם של משה היא מם, נכון? אבל היא בעצם גם סוד א'. תרשום, היא מם וא'. בסדר? היא מם באות עצמה, והיא א' במספר. שין של משה, היא נון של אמון, אבל היא כמספר ה' אותיות. אתה רושם ה' א', נון, מם. ה' של משה, זה לא ה' של להבי. אל תתבלבל. ה' של משה לא שייכת להבי. היא שייכת למה? היא שייכת להרכב כיסא. נכון? כן. יפה. אז הנה יש לי ה' של עקב כיסא שהיא א', ויש לי מ', ויש לי, הנה עוד פעם חזר לי לאמן. הנה משה, איך מתגלה פה האמן. שאמן זה עוד פעם צדיק א', ו... ואם אתה רוצה, צדיק א', נכון. ואם אתה רוצה, אבל פה אמן ממש, אפילו לפני צדיק א', אמן בעצמו. ודבר נוסף, אמרנו שמשה זה א', באות בכמות. ה', ומה עוד? דבר. ו... וו. וו. או. שזה? או. יודבט. יודבט. אתה יכול גם לצרף אותה. כן, יש כל מיני שיטות מה לעשות עם זה. אתה יכול גם להכפיל אותה. נגיד שזה פה זה וו. ופה זה מן. אז זה מן. ופה זה נגיד... שין תפולה 300... 46... ובעצם גם יצא משה עם הכולל. זה גם יצא גימטרי הרצון. צינור. תבין, הנה דוגמה, קרל לקחנו גם באלמה, בלי להכין את זה. לא הבנתי מה שהרב עשה. מה מה? לא הבנתי מה שהרב עשה עכשיו. איך הרגיעו כאן? אני אומר אחת מהשיטות, אני רוצה לקחת את הגלגול של האותיות משה. ולנסות לעשות מזה כל מיני צירופים. אחת הדוגמאות. אמרנו שמשה יש בו מן, יש בו השל עקף כיסא, יש בו נון של נשרה, אז הנה יצא לך פה אמן. אבל הוא גם וו של להבי בכמות, בכמות, לא באותיות. והוא א' והוא ה', נכון? אז אמן ו-12. תגיד שפה לא יצא לי משהו מובהק, ה-12 ואמן, אבל לא משנה. אני ממשיך איתך הלאה. אני יכול להכפיל. אני אגיד שה-ה' היא בעצם מסמלת את ה-ה', שזה נגיד ה' כפול וו. כן? כי זאת ה', אבל חלק משש אותיות. והיא גם מן, שזה מן, 70, בעצם 70, ונון, שהיא חלק מ-5, אז נגיד
נון כפול 5, כמה זה יוצא? 250 ועוד 70, 320. בסדר. דוגמה. דוגמה אחת השיטות. עכשיו, הטבלה הבאה, היא הטבלה שגם דיברנו עליה בשבוע שעבר, שהאותיות נחלקות לארבע, אש, עפר, רוח, מים. פה בעצם צריך להיות מערה, מערה, אבל טוב. בסדר? לא משנה. הטבעיים, המעלות, המדרגות, הדקים, השניות, השלישיות, הרביעיות. מה זה אומר? יש לנו שבע אותיות. שבע, שבע, שבע. למה שבע, שבע, שבע? היא בעצם 28. כי 27 אותיות, והאלף חוזרת שוב. וזאת חזרת הגלגל. אתה תשאל שאלה, איך האלף של אדם היא גם פה באש וגם סוף המים? אני אגיד לך שיש בו גם את הבחינה הזאת וגם את הבחינה הזאת. כן, זה מה חושב. מלא קשיה. עכשיו, מה זה אומר? שאדם שלמשל קוראים לו אברהם, אז האות הראשונה שלו היא א', שהיא בעצם הראשונה במעלות באש. במעליות הגדולה. והבית שלו היא השנייה, והיא המעלה הראשונה שבאפר, ואנוכי אפר ואפר. והרי שלו היא בעצם יסוד המים. החמישית ביסוד המים. וההר שלו היא השנייה ביסוד אש, אז כבר יש לנו שתיים אש שהן דומיננטיות. והמם שלו, אבל צריך לזכור איזה מם, המם סופית, לא להתבלבל, היא השישית ביסוד המים. אז הנה יש לו גם אש, יש לו גם מים. נכון? מה עוד יש לו אמרנו? ויש לו אחת האפר. אש, מים ואפר, רוח, השם שלו לא נמצא, אבל אם אנחנו ניקח את אברהם בן אמתלאי, שזה שמו של אברהם, שהייתה צדיקת גדולה. אז אברהם בן אמתלאי, עוד פעם יש לו א' של אש, ובסוף אמתלאי יש לו עוד פעם א', ויש לו מם, המם פשוטה, שהיא גם ביסוד האש אבל הרביעית. למעשה, יסוד האש עוד בו. ויש לו תו, שאיפה נמצא את התו? בשישית באפר, אז יש לו עוד פעם אפר. ויש לו למד, שהלמד היא השלישית במים, ושוב א', ויש לו יוד, שנמצאת גם באפה, אבל הפלא הגדול. שיסוד האש עולה בו. אין לו כאן יסוד הרוח. אברהם בן אמתלאי, אין בו יסוד הרוח. אולי, אם ניקח גם את המולד, שמה שאמר רבי דוד הלוי, בר שמואל ובלידה, שהנכון והמכוון גם לקחת את סוד המולד, לדעת מתי נולד האדם, ולפי זה, איזו בחינה של כוכב ושל מזל לעיר, נעמדים שהוא נולד בשנת התשח. 1948 היה אברהם אבינו. 1948 לבריאת העולם, לא לספירת הנוצרים. 1948. אני לא יודע אם זה הלידה שלו או הוא חיה באחת משנותיו. 1948. אני חושב שזה הלידה שלו. הלידה שלו. כן. אז אם אנחנו נעשה חשבון בחשבון בהרד, אז יכול להיות שאני אמצא את המולד השנתי שלו, ומתחת גם את החודש, אבל אנחנו לא יודעים את החודש. אבל אצל אדם באלמה אנחנו יודעים את החודש ואת היום, אולי גם את השעה. בניסן עוד יערות. אז אתה רואה שאנחנו יכולים לדעת עוד כמה וכמה דברים לגבי. טוב, אצל אברהם אבינו, ראה בני היום מילתיך. הגירות שלו, גר שנולד, כתינוק שנולד דמי, אז צריך לדעת מתי הוא יתגייר. מתי הוא נעשה עברי, אברהם העברי. למעשה הרב, באברהם, יסוד האש שולט. יש מה? יסוד האש הוא שולט. בוודאי, שולט. ולכן הוא לא, הוא לא פוחד להיכנס לאור כסדים. הנה, הוא מסר נפשו באש. הנה, אתה רואה כמה דברים ניתן להבין על אדם לפי היסוד של השם שלו, ושם אמו, ואם אתה תוסיף את המולד, שזה עוד דברים שצריך להעמיק בהם, הרי שאתה יכול לראות דברים נפלאים. טוב, רבותיי. אנחנו נמשיך בהלכה חטא, אנחנו נסיים אותה. הנה, דיברנו על זה, ורבי שמואל, רבי דוד בר שמואל הלוי, אומר לנו את זה כאן. איך אומרים הצרפתים פרונשמו? בצורה מפורשת, אם תסתכל. ב-1948,
ולכן לא ישיגהו ההפסד מהם. יושווה המזג. דילגתם מן הלכה חף. סליחה, אם תרצה לדעת איכות כל דבר צומר וחן ומדבר זולתו מן הדברים, תאריך אותו שם. לא, לא, סליחה. לא, חזרנו, אמרנו. לא, לא, זה אמרנו בהלכה קודמת, ותכוון שמואל בר בלידה, שזה המכוון יותר, סליחה, דוד בר בלידה, ואם תדע גם את המולד שלו, אז בוודאי ששם, הוא ראה את המולד והשם המחובר מהם, אז בוודאי ששם תוכל עוד להבין. טוב. עכשיו, נמשיך. ממשיכה ההלכה בעמוד מן. ודעת המעיין, שהפירוש שאני מפרש והולך, הוא פירוש שרכבת העניינים וטבעם בלבד, ולפעמים יכתוב מקצת סודות הנסתרים בתוכם. לא תמיד הוא ידבר על הדברים הנסתרים, לפעמים הוא יכתוב בהם, לפעמים לא. בקיצור ולא בארוכה. כי האריכות תוציא אני מכוונת הספר. אמנם הרוצה לקורבה אל המלאכה לפרש באריכות, שכר עשייה בידו, זה מה שאנחנו עושים. כי מזה הנגלה יעלה לנסתר והכל גלוי לבעלי קבלה. ויש לך לדעת כי סוד שדה הוא כזה. האותיות רומזות לשדה, כמו שיש שדה סמנטי ויש שדה בחשמל. שדה חשמלי, כן. יש שדה חשמלי, יש גם שדה באותיות, שדה סמנטי. למשל גזר, גזז. אתה רואה שגזז וגזר הם אותו שורש, רק משתנה בסופו. גזז, גזר. נכון? קצר, קצב. וקצץ. הנה שלוש אותיות. אותה שורש, זה נקרא שדה סמנטי. הוא הולך לאותו כיוון. והשינוי בו זה רק באות הסופית שמפלגת אותו לעוד משמעות. כי קצב זה לקצוב עניין. גם זה הם לחתוך. אבל בעצם לקצוב אותו. ולקצץ, זה יש לזה כמה משמעויות. אבל כולם לשון חיתוך. כן, בדיוק. קצר. קצר גם, קצור. קצר, קצור. עיקר החשמל שינוי יסביר לנו למה. כי הוא יראה לנו שסוד האמצע של ימואל יוצא חשמל. לכן נקרא אותה אותיות החשמליות. דלת עיקר החיות, מה ששאלת למה הדלת הדומיאל. והי עיקר האופנים. היי, עיקר האופנים, תשן פח, חמש אותיות. ודלת, עיקר אותיות. בוא נראה. יש מפרשים שכל החיות כולם מקראות שין. ועיקר הפנים הם דלת. ועיקר הכנפיים היי. ועיקר הדגלים רל. וסוד רוח החיה, איך מבאר את כל זה. היא המהלכת בין החיות ואופנים יוד. כולם ריד שלה. אם לקחת את הרש, ואת היוד, ואת הדלת שפרד, את השין שדיברנו, למד והה, יוצא ריד שלה, כמעניין רוח שערה, כמעניין תקמת, כמעניין בטח זרע גצקס. ועוד תקמת, ואת בש, שם עדנות. הלאה. ובהם והכל ומהם הכל. ובאים מן הצפון מסוד רלה שערים. הצפון גימטריה רלה. הרבה פעמים שהוא מדבר על מילה בלשון מושאלת ברמיזה, הוא רומז גם לגימטריה. א' מסוד רל של הדגלים. וסוד א' מסוד הכל. בנים וכנפיים, וזוהי התמונה. כאן הוא אומר דבר קצת תמוה. אבל הוא רוצה לומר לנו את הסוד של ניקוד הצירוף. שין, ניקוד המוצא שלה זה חירית. ד' ניקוד המוצא שלה זה קמץ. ה' ניקוד המוצא שלה זה צרה. סך הכל שין יוטט. טעם לחיה של שלושה ראשים שין.
ושהחיות כולם עולים אבגד. עולים שין? כלומר, שימו לי מה שהוא אומר. אם תיקח את כל כ"ב האותיות ותמנה את החיות שלהן, הלמד של א' ויוד של ת' וכו' וכו', עולים סך הכל שין, צריך לתקן פה לא שין ד' שין. רגע. אני חוזר שוב. הוא אומר לנו טעם לחיה של שלושה ראשים שהיא שין. למה? הרי למעלה בטבלה הוא אמר, עיקר החשמל שין, נכון? החשמל זה האותיות האמצעיות. החיה הכוונה לחיה במרכבת יחזקאל שעל כן, שלושה כן, ראשים. כן, אבל אני מסביר, אני אסביר. אם תיקח את החיות של כל האותיות, כל כבית האותיות, כלומר, את האות האמצעית של כל האותיות, למד של א', יוד של ת', וכו' וכו'. תגיע לגימטריה שין. לא, שין ד' זה עם... שין, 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 יש פה טעות, שין. לא, הרב, הבנתי איפה הד' הזאת עם הר. מאיפה היא באה? מא', ב', ג', ד'. לא, אבל עזוב אותה, עזוב אותה, לא, לא, של כולם. אבגד, הכוונה לא רק אבגד, כל א', ב'. אבל הוא לקח את האבגד כסימן, לא הרב, בטוח? בטוח, אבל תכף תראה. אז זה שין. והחיה הזאת היא אוחזת ככה, ונקראת היא אשר היא. החיה הזאת היא גם נקראת ככה. מה זה היא אשר היא? היא הוא גם בכתר. היא גם בבינה. גם בבינה. אז הוא מסביר לנו שהיא אוחזת ככה, כי זה שלושה ראשים. מי זה שלושה ראשים? זה הככה. והיא גם ישראל. הרי שים לב לדיוק, חיה אחת יש בה רקיע. חיה דווקא. ושמה ישראל. ישראל, יש שם יוד שין, שין, רש למד א', שדיברנו למעלה. זה הצירוף של ישראל בעצם. ישראל, זה כל האותיות שהזכרנו למעלה, יוד, שין, רל, וא'. הלאה. שהקדמון שהוא יוד וויוד, יוד וויוד זה בעצם א', שהוא גם כפר, נכון? שהוא המאור הנעלם. מורה כוחו בסוד אי אשר יהיה. והם נדבקים בו. ולא נבדלים ממנו כלל. מן הכתר. אבל הוא נעלם בהם. ונגלה בהם. ונסתר מהם. שמו אל אחד. הנקרא בשם אורצח קדמון מצוצח. עכשיו שים לב דבר פלא. כל זה מדבר על הכתר. הכתר נקרא קטר לזהר והחבק, הוא אור מקיף. מחד גיסא הוא בא מהעולם העליון, מאידך גיסא הוא מאיר בתשע הספירות התחתונות. שימו לדבר מדויק, עוד פעם חזרנו לניקוד. אריזל מגלה שלושה אורות בכתר. מי הם? הוא אמר לנו פה, צח קדמון מצוחצח. עכשיו אני אומר לכם סדר שונה, תגידו לי מה זה. ותראו כמה זה מדויק. קדמון מצוחצח צח. מה זה? קמץ. קמץ. ומה זה קמץ? כתר. ניקוד הכתר. יפה. קמץ, ראשי תיבות. קדמון מצוחצח צח, ראשי תיבות, קמץ. שזה שלושה אורות בכתר. זה לא משחק מילים. וזה הוא התכוון? בוודאי שהוא התכוון. אריסל מדבר על זה, ובוודאי הוא מתכוון לזה. איזה שאלה? בוודאי, זה פשוט. הרמק מדבר על זה, כולם מדברים מזה. הרמב"ן, כולם מדברים על זה. ספר יצירה, מפרשי ספר יצירה. הוא כאילו מתכוון להגיד שהאור הפנימי של הכתר מאיר בכתר חוכמה בינה. הוא מאיר בכל הספירות. לא, אבל פה, הוא אומר שהוא מראה כוחו בסוד השם ונדבקים בו. נו, שכל הספירות נדבקות בו. זאת אומרת, הם ככה ונדבקים הפנימיות של האור. לא, רק ככה, כל העשר ספירות. הככה זה הראשים של הספירות. אבל הם מאירים בכל הספירות. זה האלף. זה הקמץ, זה הכל בעצם. האלף בעצמו יש בקמץ, אתם יודעים איך. נקודה העליונה והוו. הוו והנקודה, קמץ וקמץ. ראית? הלאה. אז זה אלופו של עולם, תסתכלו כמה רבדים על רבדים.
ובספר אחד מצאתי. עכשיו הוא אומר על הדבר הנסתר שהוא דיבר לפני. על סוד שדהי. הוא דיבר על האותיות, שין, דלת, ה, יוד, נכון? עכשיו הוא יסביר לי. שין עיקר החיות. הסברנו. תיקח את כל החיות של כל כבד האותיות, יוצא שין 300. עיקר הפנים, דלת. עיקר הכנפיים כתוב. מה? כתוב עיקר הכנפיים. רגע, עוד לא, למה אתה... עיקר הפנים, אה, אוקיי, סליחה, מכה. רגע, לא זמתי. פסקה אחרונה, עיקר הפנים, דלת. אה, אוקיי. מה זה עיקר הפנים? אותיות אהבי. עיקר הכנפיים, ה. עיקר הרוח האופניים, יוד. עיקר הדגלים, רל. רגע. סודם כולם, רית שלה שאמרנו, רית שלה, זה בגימת רוח שערה. אוסף עליה אות אחת, אות א', נמצא הכל רוח שערה, הכל נשר אחד, רליה. כי נשר זה רוח שערה א', כלומר נשר. כלומר תקן. אם הכולל, תקמת, אם הכולל, שזה רוח שערה, שזה בגד צח וטלית, שזה זרע בטח, גד צקה, סליחה, שזה יוצא תקמת, כי מן על רוח שערה, רית שלה, זה בדיוק עם האלף נשר. אז עכשיו הוא מצרף את הכל. את האותיות אלף וו שהיינו הגיעו למעלה, או שדר ליה. תסתכלו שבאו שדר ליה, מה יש לנו? אותיות ישראל. אתם רואים אותן? כן. יש לנו ישראל או לא? יש. ובנוסף לישראל, מה יש לנו עוד? עוד. יש לנו דלת, ה, ו. נכון? כן. דלת, ה, ו. שזה יודקה. הלאה. דלת, ה, ו. עכשיו לבאר מעט העניין. אמרנו שכבד אותיות מצירוף אמת. מחוברות בסוד האמונה שזה מלכות. האותיות נחלקות לשלושה ראשים. רוח שערה שזה בטח זרע גצקס. שפניהן... עכשיו הוא הולך רק על זרע בטח גצקס, שימו לב איך מגיעים לחשמל. פניהן, כלומר אותיות האמצעיות של זרע בטח גצקס, אני מראה את זה כאן. סכומן, כן, 150. האותיות הוויית כל נפש אדם, שיש בהן הדומיאל תא של פח. פני האותיות גם כן, כן, 150. סך הכל כמה? שין. אל תסתכל בקנקן. וזהו, ותחתי המקננים, רמז לקנקן, אל תסתכל בקנקן. כאן, כאן הזה זה מה שמרח הוא כותב שהמדינה יורדת לתפרת? עוד עניין, אבל כאן הוא רוצה נורמל לרמוז לנו שכן וכן זה שין, שזה מה שאמרנו, עיקר החשמל שין. כלומר, החיות האמצעיות זה שין של שדה. עם דלת ו' יוצא שדה. רגע. ארבע וחמש חיות הן דלת ה'. יש ארבע וחמש חיות במספר של... דלת ה', לא ארבע חמש. מה שאומר ארבע חמש, כמובן לאותיות ד' וה' של המרכזיות. וזהו שדה, וזהו שדה אלומות. למה שדה אלומות? אלומות רומז לחמת חמש חיות אש חשמל הנקראות ימואל. ובוודאי ביותן חיות אש, איזה חיות אש? שהגמרא בחגיגה אומרת, חיות אש ממללן, ימואל ממללן. וזהו חש ומל.
לעתין חשות, לעתין ממללות. כלומר, ימואל הן בסך הכל בכלל הדומיאל. והן חיות אש, חשמל. כן. מעניין לציין, אני מסביר. עניין החשמל. יש מושג שנקרא שדה חשמלי. אז החיות שהן שין, והדלת והי, שהי אותיות, הי של אדומיאל, הם עיקרן דלת אותיית אבי, שהן אימות הקריאה. והי עיקר האופנים, זה תא של פח. הנה שדה, נכון? וזהו השדה שבדקדוק העברי נקרא שדה סמנטי. כשלוקחים אותיות מגזרות שווה, בגזרה שווה, בגזרה שווה, כמו גזר וגזז. הנה לך, יש לך פה שדה סמנטי כמו שדה חשמלי. אגב, אפשר להכניס פה עוד מושג בחשמל. אמר לי מהנדס חשמל, שבחשמל יש מושג שנקרא השראה. לא מעניין. מה זה השראה? העובדים בחברת החשמל במתח גבוה, הם עוברים קורס מיוחד. לא כל אחד יכול לעבוד במתח גבוה. הם נועלים נעליים מיוחדות. בגד. הם שמים כפפות מיוחדות מבודדות. בגד, בגד. הבגד. המכשירים שלהם מבודדים. המנוף שהם עולים איתו, יש בו בידוד. הרקה. כן. הם מבודדים. מן האדמה. מבודדים, לא הרקה למד זה, כי הרקה בעצם מחבר את החשמל. היא עושה לך בידום. מבודדים את זה. כך שהם יכולים לעבוד במתח גבוה. בלי להתחשמל. כי יש השראה. זאת אומרת, אדם לא חייב לנגוע. נגיד, זאת אומרת, 13,000 וט, 10,000 וט. אתה לא צריך לנגוע. אתה מגיע לטווח מסוים, ההשראה החשמלית יכולה לשרוף בן אדם. הקרבה. על החשמל, לחוטי החשמל הגבוהים, כתוב. היא יכולה לסרוב. סכנה, מתח גבוה, לא סתם כתוב את זה. מה? סכנה, מתח גבוה. מתח גבוה, כן. בדרך כלל מנתקים גם. מנתקים בדרך. עכשיו, אז ההשראה באותיות, בצירופים. אני יכול לקבל השראה. לקבל אורות, רק מה צריך להיזהר גם כאן, שלא יהיה בריבוי מוחים, בריבוי אורות, וישרף. גם כאן יש סכנה. כן? הוא צריך לבודד עצמו. חיבור לקרקע זה תורה של... לעבוד על הכלים, לעבוד על המידות, לעבוד על כל מיני עניינים. לבודד עצמו, ללבוש בגדי מלכות, כן? בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך נחסר. הוא צריך להיות מנותק מן החומריות, מן האדמה, כדי לא להישרף, כדי לקבל השראה. אתם רואים כאן גם כן, שמזכנו, שנזכה להחכים לחוכמת התורה בצירופי אותיות, זכות רבי דוד, הלוי, ברבלידה ושמואל, תעמוד לנו לקבל ככה את ההשראה ולהיות תמיד בשמחה ולקבל חידושי תורה ועוד חידושי תורה ולחבר את האוהל להיות אחד, אמן. אמן, כן יעשה, חזק וברוך.